אלדד שביט חוזר לעמדה ממנה ירד ליגה בעונה שעברה, והתקווה הגדולה שלו להוביל מהפך ביכולת, או מי יודע, אולי איתו האדומים יאבקו על כרטיס אל הליגה הבכירה. הקטר הפתח תקוואי של גיא לוזון דוהר לדוחה כדי להמשיך ולהפציץ את רשתות היריבות, כשההתקפה הטובה ביותר בלאומית רוצה לעשות צעד נוסף בכיוון ליגת העל. אז מיד כאן שריקת הפתיחה, מחזור ה-18, בני סכנין, מכבי פתח תקווה. טוויטו ברגל שמאל, כדור בסוכן, זה כמעט הראשון של מכבי פתח תקווה, וכמה שחקנים נשלחים קדימה, כולל הבלם עומר דנינו. אלדד שביט היום לוקח ארבעה בלמים ומפזר אותם על המגרש. הנה הרד בר שרוצה לפזר כדור אחד, איך הוא שולט בכדור, איזו התקפה, כן! הרד בר ודבידוב מפרקים את ההגנה של בני סכנין. הרד בר זה שחקן כדורגל פנטסטי, איזה שער נהדר. עידן שמחפשים את הבוקס טו בוקס, רואים את זה שדוהר קדימה, נותן ומקבל בחזרה, ובקבלת הכדור תשים לב, הוא מגיש, מקבל, ותראה איך הכדור נדבק לרגל, ואז תוך כדי נפילה הוא יודע גם להסיט אותו. אם הוא היה עוצר את הכדור קצת יותר קדימה, קנדי לוקח את הכדור הזה, אז הוא ידביק את הכדור אל החיצון, מוסר עם החיצון, מקבל עם החיצון, ומיד מגיב עם הפס של ימין, שטוח לפינה הרחוקה. זה בוקס טו בוקס. עמד סייד אחמד, באה טובה, זה השוויון! בני סכנין בדקה ה-52 קובעת כאן 1-1 וחוזרת לעניינים. צריך לדעת איפה להציב את סרי פלח, וכשסרי פלח במקום הנכון זה גם בא בזמן הנכון. שוויון בדוחה. יופי של הגבהה, שאלנו אין גואמה, למה לא רץ? אז הוא רץ, לא חיכו לו, סרי פלח מתרומם, יופי, ושים לב, גנאים דוחק את זה פנימה, גנאים דוחק את זה פנימה. בוא נראה את זה שוב, זה צריך להיות של גנאים, זה גבולי. עושה רושם שגנאים זה שדואג שהכדור הזה ייצר ברשת. מה זה חשוב? 1-1? אמרתי לך שאני מאמין גדול בסכנין. ועכשיו עושה מחלילה, מה הוא יעשה עם טוויטו? חלילה, חלילה! 2-1 בסכנין! אנחנו סוגרים 84 דקות! יש לנו מהפך בדוחה! איזה חלוץ גדל כאן בסכנין! האם זה הפסד הראשון העונה של מכבי פתח תקווה? כמו שאבי לוזון כרגע נראה, כנראה שהתשובה היא כן. פעם שעברה עצר אותו עומר דנינו, טוויטו לא מסוגל לעשות שום דבר, תראו את זה. טוויטו בא וסוגר את רגל ימין של חלילה מכדור גדול של מודו. הוא סוגר לו את רגל ימין, אז איך יתארן שחלילה בועט עם ימין? החלוץ הזה הוא חולה, יש לו קצת חום, הוא מצונן, שימשיך ככה. אלדד שביט רואה את הספסל קופץ בשער גדול של חלוץ גדול. אגב, להזכיר לך, זו פעם שנייה שהוא מוצא את עצמו באחד על אחד בכיוון השער, וזה נגמר! נסכנין מנחילה הפסד בכורה למכבי פתח תקווה, העונה בלאומית, מוליכה את הלאומית, סופגת הפסד ראשון בעונת 2019-20. זה קורה במחזור ה-18, ובני סכנין מנצחת אותה לראשונה מאז אפריל 2017. אז היא חגגה כאן בבית, גם הערב היא עושה את זה עם מהפך גדול, עם שער של יאב גנאים ושער ניצחון של אוסאמה חלילה בדקה ה-84. זה ערב כדורגל לאומי אדיר בדוחה. ערב שכל כולו רוח מקומית, ותראה את הריקודים, תראה את הריקודים בתוך הרחבה. יש עלייה אפשרית, יש עלייה.